שלום לכם, לי קוראים אוהד ובסרטון הזה אני אסביר איך משתמשים בתוכנה שלנו למחשבים. התוכנה שלנו למחשבי Windows מיועדת להוריד ספרים למחשב עצמו כך שלא תצטרכו אינטרנט בכלל בכיתה כדי להשתמש בספרים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאתר שלנו, ליברי, וללחוץ על להוריד אפליקציה למחשב. ברגע שאתם תלחצו זה יתחיל להוריד את האפליקציה, ייקח כמה רגעים עד שההורדה תסתיים ובעצם תוכלו להמשיך ולהתקין אותה. ברגע שסיימנו להוריד אותה, אנחנו נפתח את התיקייה ואנחנו נוציא אותה מזיפ. אנחנו נחלץ אותה, חילוץ הכל, ובעצם ייפתח לנו התיקייה עצמה עם הקובץ של האפליקציה. ברגע שעשינו extract all, חילוץ, אנחנו נוכל להשתמש באפליקציה ונלחץ עליה פעמיים ויפתח לנו המסך הבא של Windows שמגן על המחשב. נצטרך, בגלל שווינדוס מגן על המחשב וזה בסדר, לבקש מידע נוסף, ואז הוא נותן שתי אופציות, אפל בכל מקרה, או אל תפעיל. בגלל שזו אפליקציה שלנו ואנחנו יכולים לאשר שזה באמת שלנו ומאתר שלנו, אז תפעילו בכל מקרה, ותוכלו להוריד את זה למחשב. ברגע שאתם מפעילים, נתחיל את ההורדה עצמה. ייפתח לנו המסך פה, LibriApp Setup, ואנחנו בוחרים האם זה יהיה זמין לכל היוזרים במחשב או רק לנו. אפשר פשוט לעשות Next ולבחור איפה זה ממוקם. אני אבחר במיקום הדיפולטי ואני אתקין את זה לאט לאט. ברגע שסיימתי אני לוחץ Finish והתוכנה תיפתח לי. אני רואה את התוכנה עצמה, אני יכול לפתוח אותה בגדול וזה ממש נראה כמו האתר. אני יכול ללחוץ על התחיל עכשיו או על ההתחלה, בואו נלחץ על התחברות ואני מתחבר דרך ההזדהות האחידה של משרד החינוך. ברגע שנכנסתי בהצלחה אני יכול להוריד את כל הספרים ביחד, אבל לא מומלץ כי זה לוקח הרבה זמן ואני בוחר אחר כך. מי שכבר הוריד לאפליקציה מכיר את זה. ואני יכול להוריד ספר ספציפי, אני לוחץ עליו והוא יתחיל לי את ההורדה. אם אני רוצה לראות מה ההורדה שלו, אני פשוט לוחץ עליו שוב פעם ורואה את ההורדה, כמה זמן לוקח לו להוריד. ברגע שהגענו ל-100%, כמו שאתם רואים פה, אז אנחנו נחכה כמה רגעים עד שיופיע בספר עצמו ירוק. אפשר לראות גם שנסגור את זה ואפשר לסגור את זה ולעשות דברים אחרים ברקע. נחכה שהוא יהפוך מ-100% לירוק. ברגע שהוא הפך לירוק הוא מוכן לקריאה והוא נמצא על המחשב שלי ואני לא אצטרך יותר אינטרנט. אז שיהיה לכם בהצלחה ותודה שצפיתם בי.